איך לאזן בין עסק למשפחה? אין אפשרות כזו לאזן. בוחרים מה קודם ומה אחר כך. חיים שלנו הם מלאים בבחירות. ביום שיש לי פגישה חשובה, ובת שלי בת 13 רוצה שנלך ביחד לקניון, אני חייב לעשות בחירה. לפעמים אני בוחר בפגישה שלי, ולפעמים אני בוחר בה. אין תמיד תשובה אחת שהיא נכונה, אבל יש עיקרון שאני שומר עליו תמיד. אני לא מוותר על שניהם בבת אחת. כשאני בפגישה, אני 100% שם. כשאני עם בת שלי, הטלפון שלי בכיס. נוכחות מלאה לא קשור למיקום שלכם. זה מה שלמדתי מאשתי לפני הרבה שנים. ועכשיו, כשאני יושב במשפחה, אני שם. באמת. ולא עוד אבא שנמצא בחדר עם כולם. שימו עוקב ושתפו עם מי שצריך לשמוע את זה.